יובל, תגיד לו שאתה גם עשית איזה ואז עד שתאהב אותך. אני גם הייתי סקאמר. יובל, אני שם לך מוזיקה עצובה, ספר לו את הסיפור שלך, יובל, ספר לו, אולי הוא יתחבר. אני פעם, הורים שלי נטשו אותי מהבית, ואני הייתי עצוב, ואז אני התחלתי לעשות סקאמים על ילדים. ואז אני תפסתי אותו. ואז אתה תפסת, כי... והוא בכה. אז אני פעם אחת עשיתי טרייד עם דה כהן. ובכית. והוא תפס אותי ואני בכיתי מאוד תראה לו איך מאוד. בכית, תבכה, תראה לו איך בכית. תראה לו איך בכית. אתה מבין את זה להתאים את המביא? ללייב? תראה לו איך בכית. ותגיד לו שככה, תגיד לו שאם הוא לא יתנהג יפה, זה מה שיקרה לו. אם אתה לא תתנהג יפה, גם אתה תבכה. ומה עשיתי שגרם לך להשתפר בעצם, ושסלחת לי? אתה עשית לי סקאם. לא, ואז אתה עשית איתי טרייד לג'יט, אתה זוכר? נכון. ואז אמרתי שאתה לא סקאמר. אוקיי רגע. ואז צחקת, תראה לו איך צחקת. ואז כולם אהבו אותי. ואז תראה לו איך צחקת. ככה צחקתי.